יאללה, מתחילים. טוב, אז ברוכות הבאות לכולם. האמת היא שפעם שעברה ראיתי בעיקר את המצגת וכזה כמה פרצופים שהיו לי בסרגל בצד, אז אני לא באמת יודעת מי לגמרי, חוץ מכמה שאני זוכרת, מי מהפרצופים שנמצאות פה היו פעם שעברה או שראו את ההקלטה. אז אהלן, אין הקדמות, אני חושבת שאני אציג את עצמי עוד פעם. שירה שליסלברג ממחוז ירושלים. נתחיל ישר עם המצגת, רק שנייה אחת, ואני אצטרך באמת משוב שאני מציגה כמו שצריך. אוקיי, לחצתי על הדברים החשובים, שר, ואז ספר, הופה, יופי, ועכשיו אני לא רואה אף אחד חוץ מאת המצגת. בסדר, מדי פעם אני אעשה סטופ שר. אוקיי, אז חזרנו לנושא של מטרות ממוקדות, תפקודיות, קצרות טווח, ובעצם פעם שעברה העמסנו מידע בצורה קצת חד צדדית בטורבו, חבל על הזמן, באמת אני יצאתי מותשת, בטוחה שגם כל מי שהקשיבה, והיום אנחנו קצת נוריד הילוך, ואני כן, יש לי דברים שעוד לא דיברנו עליהם ואני ארצה שנשמיע, אבל היום ככל שתשתתפו יותר, אז אנחנו נצא עם איכות של למידה יותר טובה. זאת אומרת, פעם שעברה הצגנו נושא, נתנו המון המון דוגמאות כדי שזה יהפוך להיות משהו שהוא מובן, מתחבר לשטח. כן קיבלתי, לפחות מחלק מהראשי תחומים במחוזות השונים, משובים שהתחילו לדבר על הנושא של מטרות ממוקדות, סביב טיפולים, בהדרכות, בכל מיני ישיבות, אבל בתכלס, מה שקיבלתם ממני זה משהו שהוא חד צדדי. כן היו כמה שהתנדבו להעלות תיאורי מקרה, ולא יגיעו היום. אז אם יש איזושהי מתנדבת ספונטנית שתבורך, אם אין, הייתה לי מתנדבת מהקהל שעוד לא נחשוף אותה בשמה, אבל באמת תשתדלו, באיזשהו שלב אני אסיר את המצגת, נחזור לפרצופים. היום תפתחו מיקרופונים, תפתחו את המצלמות, אתם הרבה יותר חשובות ממני. אז יאללה, מתחילים. אני רוצה, בגלל שקצת הכנתי את עצמי היום לנפילה בהשתתפות, אני רוצה להתחיל גם קצת עם מה יהיה היום, ואז מה שנקרא, הכנתי קטעי סטנדאפ למלא בין לבין. אז קצת על מה דיברנו, תפריט העבר. דיברנו על זה שאנחנו עוברים, ואני אחזור על חלק מהדברים, מהסתכלות מרכיבית של מרכיבי השפה, אוצר מילים, תחביר, נרטיב, להסתכלות של תפקודית, של כאילו, אוקיי, אז מה הילד עושה? אז איך הוא מדבר? אז איך הוא מספר לי סיפור? דיברנו על אומנות התשאול, איך אני מוציא מהורה שאומר לי, לא יודע, או בעיקרון שהתקדם, איך אנחנו מוציאים באמת תיאור קצת יותר ממוקד של קושי, ומתוך זה תיאור קצת יותר ממוקד של איך אנחנו רוצים לעזור לילד. דיברנו על איך נגדיר מטרות חכמות, ובעיקר דיברנו על זה שלא להיות חכמים יותר מדי, עדיף להתחיל ולעשות משהו, וכבר הטיפול מתקדם, הוא כבר מגיע למקום הרבה יותר טוב. נתנו המון דוגמאות למטרות, זה כבר נמצא בהרצאה הקודמת. ממה שהבנתי, לפחות בחלק מהמחוזות, ישנו על זה, התנסינו בזה. הסתבכנו, התייעצנו, הסתבכנו ביחד, אינשאללה שיעלו פה שאלות, זה באמת יהפוך את הכל להרבה יותר שווה, והופה, זה מה שיהיה הערב. מטרה חכמה, קצת נדבר על איך זה מתווה את הגישה של כל הטיפול, איך הרבה דברים בכלל נראים אחרת. נדבר על יתרונות נוספים של מיקוד מטרות, ואז אני אראה לכם את החלק הסודי של הטבלה, הטבלה של COPM, שזה באמת פשוט מגניב, אין לי מילים אחרות. ותיאורי מקרה, אינשאללה. אם לא יהיו תיאורי מקרה, אז הנה דרך לבזבז את הזמן, סתם הייתי חייבת, זה 2 דקות. אם לא שומעים סאונד, אני לא רואה אתכם, בגלל שעשיתי שיתוף מיטבי או משהו כזה, עוד מעט אני אסיר את זה. אם אין סאונד לוידאו, אז שמישהי תצעק לי, שירה לא שומעים, ואז נוותר. וזה באנגלית, מתנצלת.
אני לא שומעת, אני לא יודעת מה איתכם. אוקיי, מישהי כן שומעת? כן, אנחנו אני שומעים. שומעת, כן. אוקיי, אז אני אתקצר אחר כך למי שלא שומעת. זה באמת לא משהו, לא מידע חשוב, זה פשוט לשעשוע. Bank is no longer funding us. Well, I am here to put those rumors to rest. They are true. In terms of money, we have no money. So how will we get to the moon? The answer is clear. We won't. We won't. We are doomed. Now would probably be a good time to look for other employment options. I know I have fired up my resume, as I suggested all of you do as well. What is it? Can't you see that I'm in the middle of a pep talk? ואני עוצרת פה. עכשיו שנייה אני עושה סטופ שייר כדי שאני אוכל להחזיר את הפרצופים שלכם. געגעתי. ואני אעשה סטארט שייר, פליז בצורה לא מיטבית כדי שאני אראה פרצופים, זה היה ממש נוראי לדבר על עצמי. Don't optimize anything. Don't share sound. איפה המצגת? הנה הפרצופים, איזה כיף. יופי. אז כמו שהוא אומר, how do we get to the moon? We are don't. בסוף, אם הייתי ממשיכה עוד 10 שניות, אז כל המיניונים הביאו לו כסף והם כן הגיעו לירח. אבל הטיפולים שלנו כבר לא יגיעו עד הירח. בקטע ממש ממש טוב. כי לפעמים להגיע לירח, או לפחות לכוון לירח, לוואו, שיהיה ממש ממש טוב, הלכנו רחוק מדי. ועצרתי בכוונה בקטע שהילדה הקטנה מביאה, הנה אני, זה מה יש לי, מפה מתחילים. ובאמת, אני רוצה קצת ללכת אחורה, וגם עם זה אנחנו קצת נסגור את המצגת. בדור שלנו, של הקלינאיות, וכשאני אומרת שלנו, יש פה לפחות 3 דורות, ואני כבר מהזקנות. באמת יש שכלול של איך טיפולים נראים. ופעם, באמת, טיפולים הגיעו לירח. אני זוכרת שמי שהדריכה אותי סיפרה שכל ילד טופל בהתפתחות הילד שנה, עברו קטגוריה כדי ללמד אותו אוצר מילים, אשכרה. כשעשו וי על כל המילים עברו למטרה הבאה. ועבדו מרמת המילה לרמת המשפט, לרמת הקטע. והם באמת כיוונו לירח, כיוונו לילד שהוא פשוט מתפקד פרפקט. והיום אנחנו רוצות ילד שהוא פשוט מתפקד מחרתיים. הלוואי. והמטרה שלנו היום היא לחדד עוד פעם איך לא נלך לאיבוד. וכולנו יודעות שתמיד מתישהו מגיע אלינו הילד הזה, שלוקח אותנו לאיבוד. שלוקח אותנו או אימא למה אני עושה איתו, הוא כבר אצלי חודשיים, דקה, מה קורה כאן? או וואו, הוא כמעט שמה, אני רוצה לעזור לו, והוא עוד לא זה, וההורים משקיעים, וכבר רוצים לכוון לירח. גם זה וגם זה לא מתאים לקצב של הטיפולים היום, גם לא מתאים כל כך לצורך היום. אני חושבת שבד בבד כשהתחילו הרבה מחאות של קלינאיות תקשורת מוצדקות, מגיע לנו יותר משכורת, פיין, אבל ביחד עם זה מאוד מאוד, ועם השיח על כמה חסרים קלינאים במגזר הציבורי, כל הזמן רצתי בראש, סבבה, אז חסרים, ואנחנו כבר במגזר הציבורי, זה אומר שאנחנו גם צריכות להשתכלל, וצריכות להשתנות, בגלל שאנחנו, אני חושב לא בשיחה מול ספקיות, אלא באמת מול עובדות קופת חולים עצמה, באמת יש לנו אחריות גם על מי שאיתנו בחדר, הילד, החמוד והאימא שלו והאבא שלו, והסבתא שלפעמים מגיעה, אבל גם על כל רשימת ההמתנה שאחריו. איך אנחנו עושות את הבסט בכמה שפחות זמן? גו. אז התחלנו לדבר על זה פעם שעברה. מקווה ממש שדיברתם על זה ניתן לכם להשתתף כמה שיותר, והיום נמשיך לשפעל את זה. וגם אני צריכה שהמצגת תקשיב לי, יופי. אז טיפונת חזרה לא מתעמקת, הכל נמצא במצגת שכבר שלחתי, וגם נראה לי היום אני לא יודעת אם אני אשלח מצגת, כי אתם תראו, זה בעיקר המון חזרות ופירוטכניקה.
אז דיברנו פעם יותר על מטרות ארוכות טווח, לא הצלחנו למדוד הצלחה, כי תמיד היה משהו עוד לשפר. היום אנחנו מדברים על מטרות שעוזרות לנו להגיד, הצלחנו, גם בתקופת זמן קצרה. וזה סבבה להגיד, הצלחנו, והנה המטרה הבאה, סלש, הצלחנו, ביי. תחזרו אלינו בעוד נקודותיים. דיברנו פעם על מה חסר לילד, מה הוא לא מצליח. היום כשאנחנו נקבע מטרות, ממש נדבר על מה אנחנו רוצים שיהיה לו. מה אנחנו רוצים שהוא יצליח, או כמו שקראתי לזה בפעם שעברה, אם אני מדמיינת אותו, חס וחלילה הולך מחר לאיבוד, אני לא לידו, אמא שלו לא לידו, מה אני רוצה שהוא יצליח לעשות, כדי שהוא יתמודד עם העולם, כי זה העולם. דיברנו על, פעם קבענו מטרות מתוך תפקודים, סליחה, מרכיבים של השפה, היום אנחנו מדברים על תפקודים, מה הילד אמור להצליח, והגענו באמת לדוגמה של מטרה ארוכה, מסורבלת, לא מתה עליה בכלל, אבל היא פשוט דוגמה כזה מוזיאונית, לאיך אנחנו מנסחות יעד שהוא ספציפי, ממש ספציפי, אני לא חוזרת על הדוגמה, כי זה ממש ספציפי לילדה מסוימת שהייתה לה בעיה מסוימת, מעוגן בזמן ומדיד, כאשר דיברנו על זה שאם היינו צריכות, ולפעמים אנחנו נצטרך, ותראו את הדוגמאות שגם באדיבותה של חברתי הסודית, נביא בהמשך, אם אני רוצה לצמצם משהו כדי להוריד מעצמי עומס בניסוחים, בחשיבה, בלהסתבך, המעוגן בזמן זה הדבר הכי פחות חשוב בעיקרון, כי גם ככה הטיפול שלנו הוא קבוע כמעוגן בזמן, כי יש לי 12 מפגשים, 9 מפגשים, 45 דקות, מעבירה מידע להורים, ביי. בסדר, אז המדיד מאוד מאוד חשוב, והספציפי ראינו מתוך דוגמאות עד כמה זה חשוב, עד כמה זה משנה. אני פתאום בחשש שזה לא מקליט, איך אני יודעת שזה מקליט? זה רשום למעלה. יש רקורד? מקליט. יש. The red on is on. Leave you all. סבבה, כי אני רואה את כל הדברים של השאר סקרין, אז תודה. מעולה, תודה רבה. ונגיד מה שעשינו עכשיו זה להתאמן בלהשתתף. אז הייתי מצוינות, חכו. אני רוצה שתמשיכו. אוקיי, אז עברנו באוטוסטרדה על מה שגם פעם שעברה עברנו באוטוסטרדה, ואתם כבר בטח שומעות שקצב הדיבור שלי הרבה יותר איטי. והדבר, אני לא בטוחה שהשקופית הזאת בכלל הייתה, וגם היום אין לי את הנציגה הפנימית שיודעת להקריא את זה בצרפתית, אל תנסו להגיע מיד לבסט, כי אז לא עושים כלום, ואומרים וואו שמענו אחלה הרצאה, רעיון גאוני, אבל זה גאוניות של מישהו אחר. forget it, פשוט תתחילו, פשוט תנסו, ככה אנחנו התחלנו. שמעתי כל מיני רעיונות שמרפאות בעיסוק, שמעתי את משרד הבריאות אומר לנו בבקרה 500, מדיד ותפקודי, ופשוט מצאנו נוסחה שמתאימה לנו, והתחלנו. ובחיי שהתחרבשנו בדרך, אם לא הייתי מסתבכת הייתי קופצת עכשיו לשקופית האחת לפני האחרונה, אבל אני רוצה עוד פעם להגיד, ואני אגיד את זה גם עוד פעם בסוף. תודה רבה לצוות שלי בירושלים, לנועה לוי, לכל המודרכות שלי, סורי בלי שמות, ב3 שנים האחרונות, לכל הצוות בכללי, שכל הזמן משתתף בזה, באות לשאול אותי שאלות במסדרון, או משתתפות בישיבות צוות, שהיו על זה, באמת בלעדיכם, לא היה קורה כל הידע הזה, כי אי אפשר לבד, באמת שאי אפשר לבד, אתה פשוט משתכלל ומקשיב, ולמדתי בעיקר משאלות ששאלו אותי, אז מדריכות בקהל, מה שנקרא להתפקד, אתם הולכות להיות המרוויחות הראשונות. בשאר הצוות, ברור שגם, אבל מדריכות, אני הרווחת. יאללה. אז עכשיו, באמת אני קצת רוצה לשמוע, מישהי שיצא לה להתנסות, לא צריך פרטים. אני רוצה לשמוע באמת, מלל ברמה הזאת של הסתבכתי. נראה לי כיוון טוב, עוד לא ניסיתי. נראה לי כיוון טוב, התחלתי לנסות, וזה היה גרוע, היה מעולה. תזרקו. באמת ממש משפטים, כי אני חייבת לדעת מול מי אני יושבת. חייבת ומעוניינת. יסמין, פשוט תורידי את עצמך ממיוט ותתפרצי. אוקיי, אני אשתף שבאחת ההדרכות שהיו לי השבוע, אני ככה קלטתי שיש איזו מטרה שכל הזמן נכתבת באותו אופן,
ורציתי לאתגר את עצמי קצת, אז אני אעלה את זה פה. אז המטרה שהמודרכת שלי ככה כותבת, וזה חוזר על עצמו, שהמטופל ירחיב את אוצר המילים שלו, שמות עצם, פעלים ותארים. זה כאילו תמיד מטרה שאני ככה רואה בהרבה דוחות, אבל קשה לי כאילו לדמיין את הילד שעליו מדברים, כי זה כאילו הפך להיות מין מטרה אחידה כזאת לכולם, שיכולה להתאים לכל אחד בעצם. וזהו, פה עצרתי, פה אמרתי אני צריכה לקחת את זה, ושנתחיל בהדרכה לפרק את זה, ליעדים יותר ספציפיים, למשהו שהוא קצת יותר תפקודי, אז זה ככה משתפת במחשבות שהיו לי. סתם יסמין, אני רוצה לשאול, זו מטרה שנכתבת בדוחות ביניים או אחרי אבחון? זה גם וגם, אבל בעיקר בדוחות ביניים, סיכום טיפול. זהו, כי באמת אחרי אבחון דיברנו על זה שבעיקר נציב מטרות ארוכות טווח, כי אנחנו רוצות להראות לאן הילד בעיקרון צריך ללכת, קצת כן. סדר עדיפויות, אבל כן, אם זה נשאר ככה גם בדוחות ביניים, אז באמת צריך איזה משהו יותר ספציפי, אז גם בדוח הבא אני אכתוב את זה, כי הוא עדיין יצטרך שמות עצם אוצר מילים, צודקת. אני רוצה אתגר. ככה להוביל את המודרכת שלי, ואיכשהו לא ידעתי איך אני מתחילה איתה לפרק את זה ולחשוב את זה ככה בצורה אחרת. אז כאילו, אם תצליחי ככה לתת איזה צעדים קטנים, איך מתחילים בכלל מהדבר הזה? אוקיי, אז על מנת שאני לא עכשיו אתחיל לשפוך את התשובה על זה, אני רוצה שבהמשך, אם אני לא זוכרת לקרוא לך, אז תציפי את השאלה הזאת קודם, כי במקרה, אני אחראית על קשר של מאוחדת עם הספקים של אזור ירושלים, וזאת מטרה שאני מקבלת המון פעמים, גם כשמבקשים סדרה שנייה ושלישית, ואת הרביעית כבר לא מבקשים איתנו, הבינו שגם את השלישית כבר לא כדאי, ובאמת זאת שאלה ששברתי את הראש, וואלה, צודקים, יש ילדים שאין להם מילים, על מנת בכלל שאני אדבר על איך הוא יסתדר כשהוא הולך לאיבוד, אבל אז איך אני מנסחת את זה. אחלה שאלה, דוגמה כאילו הכי גרועה, של המטרה הכי גרועה בעולם, אבל הדוגמה הכי טובה לאיך אנחנו הופכים את זה למשהו מדיד. תודה רבה על השאלה, נזכור אותה, אני אענה ואני לא אתחמק. יאללה, עוד, מי עוד מוכנה לעלות? תתפרצו, ואז גם תקפצו לי למסך, כי אני רואה כזה רק חצי. אני יכולה לשתף, זה לא בדיוק מטרה וזה, אבל שבאמת בעקבות הסמינר הזה, אז עשיתי כבר איזה 3 שיחות הורים בעקבות זה, והשתמשתי גם במה שאמרת, של לשאול, ממש לקבל סדר יום ומה הילד עושה מהבוקר, ושמעתי תשובות מאוד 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 מעניינות ברמת מאכילים אותו מול מסך, מלבישים אותו מול מסך, כל מיני דברים כאלה שככה, שנתנו לי הרבה רעיונות וכיוונים לאיפה אפשר להתחיל לעבוד על הדברים. אז ככה זה באמת היה מאוד מאוד חשוב. איזה כיף, תודה על השיתוף, אורית. תודה רבה, זה ממש, זה באמת נגיד מעלה מוטיבציה אז לדבר עם עוד הורים קצת יותר לעומק. כן, ממש. כמו שכתבתי במצגת הקודמת, לא תאמינו מה תגלו. כן, לא, זה ממש, זה ממש. יופי, תודה רבה. האמת שאני אשמח לשתף את הקושי שלי בדיוק הזה. יש לי איזושהי טראומה ממקום עבודה קודם שעבדתי בו, שבו הפיזיותרפיסטית נתנה מטרה מאוד מדויקת, משהו בסגנון הילד יעמוד או ילך צעד אחד, משהו כזה, ילדים מאוד מאוד צעירים, פעוטות, והאימא ישבה בשיחת סטלה והיא ממש כאילו כעסה, היא אמרה, מה, את חושבת שהוא רק יגיע לצעד אחד עד סוף השנה? כאילו, וזה נורא נורא עשה לה תחרה בלב, והפיזיותרפיסטית ניסתה להגיד לה, זה רק שיהיה לנו קריאת כיוון, כמובן שנתקדם, קצת כזה גמגמה, וכאילו מאז זה כזה ממש נשמר לי בראש שיש משהו שבאמת הוא נורא מלחיץ, כאילו זה איזושהי התחייבות או איזושהי כאילו נבואה כזה שאני נותנת, הילד יעשה כך וכך, וכשאני הולכת על מטרות כלליות, אז זה הרבה יותר מרגיע אותי, כי כאילו בעזרת השם הוא כנראה יתקדם, וכאילו זה איזשהו סיפור שלי עם עצמי שאני כזה מעדיפה ללכת למקום הכללי הזה, ובסוף ההורים יוצאים מרוצים, אני יוצאת מרוצה, הילד יתקדם, אבל זה נכון שאין לי איזושהי אחיזה, כאילו במציאות, סתם שיתוף כזה.
זהו. תודה רבה. האמת היא, נועה, אני חייבת להגיד לך שזה ממש החזרת אותי עכשיו לטראומת עבר. אתה לראשונה שכתבתי, כשעבדתי בגני תקשורת, ממש אותו סיפור, שקבעתי לילד עם תפקוד נמוך, מטרות כאלה, ההורים חטפו חום, גם אותם הוא לא בהכרח השיג, אבל כן משהו מעודד קצת לגבי המטרות, אם הן קטנות מדי, מעולה, תמיד אפשר להרחיב אותן, איזה כיף. אם הן רחבות מדי, אז באמת כנראה משהו בתשאול שלנו יכל אולי להתחדד יותר, והאחריות היא בכלל לא עלייך, קובעת עם ההורים. בסדר, אנחנו מנסחות יותר טוב כי אנחנו מתאמנות על זה, אבל אני רוצה לצד הממש הבנה וההזדהות שלך, שכאילו איתך של כמה זה מפחיד להגיד נקודה, ואז לעמוד מאחורי זה, גם כי אתה משקף להורים איזושהי נבואה טובה או לא טובה, וגם באמת, וואו, מה יקרה אם אני לא אשיג את זה? עדיין אני רוצה לאתגר, כי אמרת שההורים מרוצים ואת מרוצה, מה קורה כשבאמת יש לך טיפול ממש ממש קצר טווח? ובעיקרון רוצים שהוא יתקדם, זה אתגר כאילו, אני איתך, לא מוותרת לך. נדבר על זה. תודה. אין עליי. לכן אני פה, לכן אני פה. תודה רבה. אוקיי, 3, 2, עוד מישהי? סבבה. אז אני אקטין אתכם הצידה, הופה, וממשיכים. אוקיי, אז גם עוד אמירה שהיא חצי אמירה למדריכות, אבל גם למודרכות. כל פעם כשמדברים על ילד, אני חושבת שבתקופה שאנחנו התחלנו לעבוד במרץ על מטרות, ממש השתדלתי שאלה יהיו המשקפיים, שנסתכל דרכם על ילדים בהדרכות, לא משנה מה שואלים אותי. כי אני זוכרת שממש אמרתי למודרכות שלי, בואי נסתכל על זה מנקודת המבט של מטרות. כמעט לא משנה מה שאל. אם זה שיקול באמת לגבי המשך טיפולים שזה קל, זה כאילו שאלה קלאסית של בואי נראה מה המטרות, נראה אם ממשיכים או לא. פתאום מישהי דיברה על מידה של מעורבות הורים בטיפול. באמת נדבר, ומעורבות, אני מדברת גם על מעורבות יתר. אתם בטוח מכירות את ההורים האלה עם שפת גוף של... ואת הילדים שהמילה הראשונה שלהם היא די, הצירוף הראשון היא די, אבא! אז, ולא סתם. וטיפולים מיוחדים שמחייבים אותנו לאיזשהו דיוק. ואני חושבת שנניח, 3/4 מהמטרות שהראיתי במפגש הקודם, בכלל הצלחנו לחשוב עליהם או להגיע אליהם, בגלל שאמרתי, רגע, בואו נסתכל על זה מעיניים של מטרות. ואני ממש מזינה אתכם, זה כמו, נגיד, שלומדים פסיכולוגיה, בתואר ראשון, ואז יש לך גם הפרעת קשב, גם הפרעת חרדה, גם הפרעת אישיות גבולית, ועוד כל מיני הפרעות, ואתה מסתכל על עצמך וכנראה על כל הסביבה בעיניים האלה, ומאבחן את כולם, וזו תקופה משעשעת ומטרידה בו זמנית. אז עכשיו ניכנס לתקופה משעשעת ומאתגרת בו זמנית, של אלה העיניים שלנו, אלה המשקפיים שלנו, ב-80% מהמקרים, כי כמובן אין שום דבר שמתאים ב-100% לכל המקרים בעולם, אבל שאלה יהיו המשקפיים שלנו, באמת פתאום כאילו קולטים דברים אחרים. אז זה ממש הזמנה כזאת להגיד, זאת השפה כרגע. אצלנו ממש בירושלים זה מאוד עבד. ברמה כזאת ששלחנו פעם בחודש איזושהי תזכורת אוטומטית במיילים, השבוע תדברו בהדרכות על COPM, תדברו בהדרכות על מיקוד מטרות. או על המודרכות שלי זרחו את זה באיזשהו שלב יותר ממני, אבל זה נהיה כזה פשוט משהו שמדברים, גם בודקים את המטרות שהצבנו, וגם כל שאלה אמרנו רגע בואו נסתכל על זה מהעיניים האלה, ממש מכניס עוד יותר ברבק לנושא, ואין ברירה, אם לא נעשה את זה קצת בכוח בהתחלה, זה עוד לא יהפוך להיות שפה שלנו, זה ממש כמו ללמוד שפה חדשה, פשוט צריך להתאמן ולהתאמן, ושזה יישאר חלק מהשיח כל הזמן. רק שנייה אחת. וידאתי שלא נשרף פה כלום. אוקיי. אוקיי. למה זה עוד עוזר? דיברנו על זה שנסתכל על כל מיני טיפולים בעיניים קצת אחרות, והנה דוגמה מהממת. מצגת, listen to me, thank you.
כמו שאמרנו, נניח על הורים שמתערבים קצת יותר מדי בטיפולים. תיאור מקרה, זה תודה מספר אחת למורן ויננבאום, מטופלת שלה. פעוטה, בת 2 ו3 חודשים, עם תסמונת נונן, לא זוכרת כבר מה התסמונת זאת אומרת, אבל היא לא כיפית, לא מומלץ בבית. יש לה איחור כללי במשחק ובשפה, ההורים מאוד מסורים, התסמונת מוסתרת מהסביבה, ואחד מהמאפיינים של ההתנהלות שלהם, מרוב מסירות ומרוב באמת רצון לקדם את הילדה ולסייע לה, זה מתן מענה מאוד מהיר לצרכים שלה. היא לא שואה בזמני אתגר או קושי, האמא לא שואה, הילדה עוד לא קלטה שהיה אתגר או קושי, היא גם לא מדבררת את האתגר או הקושי, היא פשוט כאילו, אתם מכירות את זה שיש ילד עם נזלת, ואז פתאום מגיעה מאחוריו איזושהי יד, לוקחת את הנזלת, מעלימה אותה, כאילו, חוסר אינטראקציה לגבי מה קורה פה, אז זה בערך החיים של הילדה, דברים נופלים, מתרוממים מעצמם, ילדה לא מצליחה להתיישב, או הגוף שלה מסתדר. אין בעיות, כי יש מיד את הפתרון. קלינאית נהדרת, מאוד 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 אלופה, בעבודה עם אמהות, כל מיני סוגים של אמהות, חיי, והיא ניסתה את כל הכלים שהיו לה בעבודה מול הורים. היה ניסיון לתת דגם לגבי איך אני נותנת לילדה קצת לקלוט שיש איזושהי בעיה, איך אני נותנת לה איזושהי עצמאות בנושא. יש לנו באמת כל מיני כלים בעבודה מול הורים, ממתן מודלינג עד איזשהו תיווך ישיר, עד להסתכל על סיטואציה מהצד, שיחת הורים כמו שאמרנו, קצת כדי ליישר את המטרות של כולנו פה, וזה באמת לא עזר. כל דבר שקרה בחדר, האמא כבר הייתה על זה, על זה, על זה, על זה. עכשיו, אנחנו לא רוצים להגיע עם מורה לשיחת תפסיק, חדל, עצור. אנחנו כן רוצים שההורים יהיו מאוד מאוד שותפים, ובדרך כלל כל בן אדם, כשאומרים לו, מה שאתה עושה אז פחות, גם אם אני מבין, זה מה זה מייבש, וזה מה זה מוריד, בעיקר כשאני, באמת, אימא לילדה שצריכה המון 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 עזרה, אני עושה את כל כולי ומישהו אומר לי, זה לא טוב. קשה. מה היה? אמרנו, רגע, בואו נסתכל על זה בעיניים של מטרות. וזה אומר להסתכל על כל הסיטואציה הפוך. כאשר אני קובעת מטרות, אני קובעת עם ההורים. אז שוב, יש לי פה איזשהו שיח עם האמא. שיח עם האמא לא על מה שהיא עושה. שיח עם האמא לא על זה שהיא too much, אלא שיח עם האמא על מה הילדה צריכה כרגע. הזזנו את הפוקוס לילדה. אנחנו קלינאיות אלופות בלתאר סיטואציות, אנחנו כותבות דוחות בבית מספיק פעמים, כדי לדעת לתאר דברים, ואנחנו מתארות לאמא, שאנחנו שמות לב, שבאמת כשמשהו חסר, כשמשהו נופל, כשמשהו לא בסדר, הילדה לא יוזמת, היא לא עושה לנו סימן שמשהו לא בסדר, היא לא, עוד אין לה את העצמאות הזאת. בואי נקבע לה מטרה. טוב, זה כן מטרה שהגיעה מהקלינאית, זה לא מטרה שהאמא הייתה ממציאה. בואי נקבע לה מטרה. יוד, תזהה חפץ שחסר בפעילות משותפת או משחק, ותפנה למבוגר, זאת תיתן תקשורת תקינה, להבעת הקושי הכללי, בצלילים או בג'סטה, whatever, אוי, נגמר, משהו, אפילו במבט כזה של, something. מה קורה? אני שמה פוקוס על הילדה. ביחד עם האמא, מזיזים את המצלמה לפוקוס על הילדה, ויש לנו מטרה מאוד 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 ספציפית. ושתינו עכשיו מייצרות סיטואציה ומייצרות סביבה שתביא להשגת המטרה הזאת. איזה סביבה, ואז אני יכולה ממש לדבר עם אמא ישירות, איך אנחנו יכולות לייצר את זה. לדוגמה, אסטרטגיה שמוכרת לנו מ-DIR, השהיה. We wait. Sometimes we wait and wait and wait and wait. או נותנים דגם, או whatever, אבל פתאום הפוקוס של מה שהאמא עושה בטיפולים, וזה כבר היה כמות טיפולים ארוכה, זה כבר היה דפוס שאנחנו רואים שלא בקלות הוא ייעלם, זה משתנה. וזה ממש שינה את ההשתתפות של האמא, כי לא היה פה שום איזושהי תחושת עשיתי משהו לא בסדר, וזה קורה המון בטיפולים, ושום פספוס של הרגל, כי אם יש לנו מטרה שהיא כתובה, ואתם תראו עוד מעט את הטבלה, זה כתוב שחור על גבי הלבן, כתבנו את זה ביחד, נתנו לזה ציון, זה כבר חוזה משותף שלנו, וכל העבודה המשותפת עכשיו מכוונת
משהו שהילד צריך, וגם אני משתנה בשביל זה, וגם ההורים ביחד איתה. עוד דבר, עוד שאלה שעלתה באחת ההדרכות, איך אנחנו מקבלות החלטות לגבי הטיפולים? לדוגמה, סתם דוגמה, בטוח יש לכל אחת מפה לפחות עוד דוגמה אחת אחרת שזה יכל להתאים לה. ילדה, שזה קורה לפעמים, לא משתתפת בטיפול, אבל היא כן מתקדמת בבית. אז זה טיפול שהוא יותר באופי הדרכתי, אנחנו עושים דברים יותר באוויר כזה, ילדה אצלי שותקת, אבל ההורים עושים את אותו דבר בבית, ילדה משתמשת באסטרטגיות, מתקדמים, ההורים מרוצים, אבל מאוד מאוד מתקשים להיפרד מהקלינאית. יכול להיות שזה באמת משפחת חוסר ביטחון, ילדה עם עודף חוסר ביטחון, וההורים עם איזשהו חוסר ביטחון גם, ולא יכולים להיפרד, הם רוצים עוד. הם לא מרגישים שהם יכולים לקדם את הילדה שלהם, היא צריכה עוד, אתם זוכרות את העוד הזה. אז עשו שיחת הורים להעביר את תחושת המסוגלות. כבר יש לכם את הכלים האלה, והצלחתם זה. הכלים שהילדה צריכה ניתנו, שימו לב, השתמשנו ב-V בצד, צ'ק, צ'ק, הקלינאית עשתה בדיוק את מה שצריך, והמשפחה לא רוצה ללכת. אוקיי? אם אנחנו מסתכלות על זה מעיניים של מטרות, אז אמרתי לקלינאית, יאללה, בואי נחשוב ביחד, מה יקרה אם תקבעי איתם עכשיו מטרות חדשות? מה אתם רוצים עכשיו שיקרה בחודשיים הקרובים? בסדר, אני אתן לכם 3 חודשים, נתקמצן מראש ונראה מה אתם רוצים, איך זה ייראה בפועל. זוכרות את השקופיות מהפעם הקודמת? אם הייתי נותנת לכם סרטון של הילדה שלכם עוד חודשיים, מה יהיה בסרטון הזה? מה ישמח אתכם? או משהו שאתם רוצים לשפר, תנו לי דוגמה ספציפית. אוקיי, מה אתם רוצים שיקרה בסיטואציה הספציפית הזאת? בואו נקבע מטרות. אם המטרות ריאליות, סבבה. עוד כמה טיפולים, ניתן להם כלים על זה, ביי, להתראות. אם הכלים שנתנו להם כבר מתאימים למטרות החדשות שקבענו, אז נחזק את ההורים בשימוש שבהם. יש לכם את זה, אם זה בעוד שיחה, אם זה בעוד מפגש אחד עם קצת מודלינג, אם הם רוצים את זה, אבל תראו שמסדרה ירדנו למפגש 2, ואם זאת לא מטרה שהיא ריאלית לגיל, או לשלב ההתפתחותי, או למצב הרגשי של הילדה כרגע, זה הזמן, אפילו אתם יודעות מה, לזמן החשיפה שלה לעברית, אם מדובר בילדה מהודו, כמו זאת שיצא לי בתמונה. זה הזמן לצאת להפסקה. ולא עשינו את זה כי אני החלטתי שצריך לצאת להפסקה, כי המדריכה אמרה לי שצריך להפסקה, כי נגמר וביי. עשינו את זה ככה. שיתפנו את ההורים מההתחלה בקבלת ההחלטות לגבי ההמלצות. עשינו שיחה מחודשת, שיתפנו אותם עוד פעם. כי זה המשך ישיר לזה שהם מקבלי החלטות בטיפול. עכשיו באמת אנחנו אולי ניכנס בתקופה הזאת של השנה לחלק מהטיפולים באמצע, אבל אתם תראו שזה יהיה כבר חלק מהתהליך הטיפולי שלכם. אנחנו כל הזמן ביחד. אני זאת שנותנת את הכלים, סבבה, אבל אנחנו מנהלים ביחד את הטיפול. המלצנו ביחד מקודם, המלצנו ביחד עכשיו, וביחד הגענו להחלטה שכרגע עוצרים. ויש הרבה יותר ביטחון בהחלטה הזאת. זאת החלטה משותפת, אני מבין את הרציונל שלה. לא כי נגמר, לא כי אמרו לי, ובסוגריים אני אומרת לכם, נגמר ואמרו לי. אין לנו ברירה, באמת התורים ארוכים. לא שאני בהכרח אומרת לכם שאני מסכימה עכשיו עם כל שיטות קיצור התורים, בסוגריים, חבל שזה מוקלט, אבל באמת התפקיד שלנו זה לתת להורים את המקסימום כלים, וביטחון, ביטחון כשהם יוצאים להמשך הדרך בלעדינו, שהם יכולים להמשיך, כי אנחנו מאוד רוצים שהם ימשיכו. מאוד מאוד רוצים שהם ימשיכו. מה עוד זה עוזר? טיפולים קצרי טווח, ויש לנו כל מיני חיות משונות כאלה. ילדי חינוך מיוחד שלומדים בחינוך מיוחד, והגיעו מראש לתקופה קצרה, המשפחה ביקשה איזושהי תוספת טיפולים, הוחלט לאשר להם 9 מפגשים. מה 9 מפגשים? זה ילד חינוך מיוחד. הוא הכי צריך טונות עזרה, גן שפה לכל השנה. מה עושים איתו? למה תקעו איתו? למה שהוא יבוא אליי? אתגר, באמת אתגר, אבל כזאת קבלת החלטות עוזרת לנו להגיע ב-12 טיפולים לתוצאה, לתהליך מסוים שעברנו. אנחנו כבר לא מתפזרות, וכמו שאמרנו, לא ניסינו לכוון לירח, ואז הגענו לדשא של השכנים בטעות. כיוונו לנקודה מסוימת, ריאלית, אפשר להגיע לזה. וגם לחלופין, ילדי חינוך מיוחד, שלא הלכו לחינוך מיוחד, או שאין להם קלינאית בגן, איזה באסה, שהם הגיעו לנו לתקופה ארוכה, אלה שאני קוראת להם, התחתנו איתם. גם הם, אם לא נהיה מאוד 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 ספציפיות במטרות שלנו, הכי מגיעים לירח, הולכים לאיבוד.
וילדים שצריכים הכל מהכל והרבה מזה. או כמו שנועה תמיד אמרה, ואני ממש חולה על המשל הזה, זה כמו לזרוק אבן של חצץ לתוך בור. ברור שאני אפגע בתוך הבור, אבל אני לא יכולה למלא אותו ככה. פגעתי בחור, אבל באופן לא יעיל בכלל. בסדר? אז זה כל מיני טיפולים שאני צריכה להיות ב-overflow. ילדים שמגיעים אלינו בגיל 5-9, עוד שנייה מסיימים, מה אני עושה? הוא לקוי למידה, הוא עכשיו בבית ספר. עצרתי, נשמתי, במה כבר טיפלו בו? מה כבר עשו איתו? מה מספיק שאני רק ארענן, ואיזה אסטרטגיה הוא עוד לא למד, עוד לא מכיר, מה אני יכולה לעשות איתו עכשיו, שיהיה יעיל, שנראה התקדמות. ילד בן 5-9, שהוא יראה התקדמות, הוא כבר ילד גדול, אפשר לקבוע איתו ביחד, או לצידו, לשתף אותו, מאוד בעד לשתף ילדים על מה ולמה אנחנו עובדים, ואופה, בתקופה קצרה אפשר להגיד, קבענו ואת זה השגנו, איזה יופי. וגם ילדים, שוב, טכני, ללא ביטוחים משלימים, מגיע ילד, צריך המון דברים, טווח קצר, מה עושים? ובאמת, ככל שעובדים יותר ממוקד, אנחנו יותר רואות שיש לנו כוח לעשות שינוי, וכוח לעשות שינוי משמעותי. וזה קשה, וזה מאתגר, ואני מבטיחה לכם, ששנה הבאה, הנה, ממש בתקופת החגים של הקריסמס, תשבו עם אגנוג, או שזה של חג אחר, I don't know, I was born in Israel, I only drink beer, תשבו עם בירה, ותגידו, וואלה, שנה למדתי את זה ואת זה ואת זה, ולא ידעתי את זה לפני שנה. סלוט. בסדר? אז אפשר, קחו סבלנות, קחו זמן. עכשיו אני עוצרת, כי החלק הבא הוא באמת הולך למקום טכני, שווה, אבל טכני פחות מהותי. אז אני רוצה להחזיר את השאלה של יסמין. ונשמח לשמוע עוד דוגמאות, שאלות, כי זה בעצם יהיה הבשר של הערב, ואז נמשיך קצת. הלוואי שהייתי זוכרת עוד כמה שקופיות נשארו, אני זוכרת בערך, אבל אני אשתדל לתכנן את הזמן בהתאם. אז נראה לי יסמין נתחיל לחזור עם השאלה שלך. אני אשמח שכן תציגי אותה כזה, את השאלה במשפט, כדי שנספיק לשתות, ואז פתח תשובה. השאלה היא איך לכוון קלינאיות להיות יותר ספציפיות ולעבור מהמטרה הכללית של העשרת אוצר מילים או רכישת שמות עצם, פעלים ותארים, למשהו שהוא יותר טיפולי, שהוא יהיה מספיק רחב מצד אחד, ומצד שני שיהיה מספיק ממוקד, מספיק פונקציונלי לילד. אוקיי, אז אני הולכת להוסיף, או אולי להחליף, בין להחליף ללהוסיף. לשאלה שלך, יותר פונקציונלי לילד, אז אני רוצה להפוך את זה ליותר פונקציונלי למשפחה. אוקיי? זה כבר ספוילר לתשובה. כי בעצם, כמו שאמרנו, התגרת אותנו בשאלת השאלות. איך אני מודדת את האוצר מילים הזה? אלא אם כן אני ממש באמת מקבלת דוחות של למדנו על כפית, מזלג, ג'ירפה, צוואר, פחות. אז באמת משהו ששברנו עליו את הראש, אני אפילו לא זוכרת מה עזר לנו להגיע למסקנה הזאת. המדידה שלנו הייתה באיזה אסטרטגיות ההורים רכשו של ללמד ילד אוצר מילים. והאוצר מילים הזה הוא יכול להיות גם של שמות עצם, גם של פעלים, גם של תארים. עכשיו אני אתן קצת דוגמאות למה זה אסטרטגיה. נגיד מי שיצא לי לשמוע או להעביר את קבוצת מדברים קטנטנים, אני יודעת שזה גם מופיע קצת במחזות, נניח אני למדתי מזה המון, מעולם לא העברתי, אבל כן קראתי את החומר. יש לנו המון אסטרטגיות, לדוגמה, של חזרות. אנחנו מלמדים הורים לחזור הרבה פעמים על מילה חדשה בהקשר. לדוגמה, אסטרטגיה נוספת, אני כן אשאר בגיל הרך, ונניח דגש על פעלים בפעילות, ודגש על פעלים עם ג'סטה, לאו דווקא כי הילד לא יודע לדבר, כי זה עוגן נוסף, שעוזר לו בנוסף לערוץ השמיעתי, להכין מקום של מילה. אם נגיד תמיד, סתם אני אומרת, כי לא רואים את שאר הגוף שלי והראש שלי פה זמין, לחפוף את הראש לא פועל חשוב, אבל לחפוף. והילד
לא זוכר איך אומרים את החפפת הזה, חפפו חפפים, אבל הוא זוכר לעשות ככה, הוא כבר הכין מקום במוח, המילה הספציפית הזאת, שהיא שונה מזה ושונה מזה, וגם ייכנס לשם המידע הפונולוגי בזכות חזרות של ההורים, אז יש לנו כבר אסטרטגיה נוספת של, אמרנו חזרות, ועכשיו אני אומרת חשיפה נגיד לפעלים, בליווי ג'סטות בפעילויות שונות בבית. בעצם, לכן אמרתי, המטרה שלי עכשיו בכלל מול המשפחה, ולא יודעת אם אני אכתוב את זה עכשיו, איך אני אכתוב את זה בדוח, אני משאירה את האתגר כזה קצת באוויר, כי באמת אין לי את כל התשובות, אבל איך שאני מודדת את ההתקדמות של הטיפול, זה כמה אסטרטגיית ההורים מכירים, איך אני דואגת שהם יכירו, אני אשכרה כותבת על הלוח, כל מפגש שאנחנו עושים תרחיש שוקו הכי פשוט בעולם, איזה אסטרטגיה אני רוצה שההורה יכיר היום, ואולי זה גם היום וגם שבוע הבא, אם אני רואה שההורים צריכים את הקצב הזה, וגם אני כותבת עם ההורים באיזושהי מחברת שלהם, איזה דף שהולך איתנו בתיקייה של הטיפולים, ואני מבטיחה להם, אתם תראו שעוד כך וכך שבוע, כבר יהיו לכם פה 4 אסטרטגיות, ואז נעצור ונדבר מה הכי כיף לכם, למה התחברתם, מה הכי טבעי לכם, נבחר את זה, עם זה תמשיכו, כל השאר תשכחו, כי אנחנו בעד קצת. בסדר, אז אני כבר מסתכלת על איזשהו שינוי, לא כמה מילים יש לי, כי זה endless, אלא איזה אסטרטגיות יש לי, ועכשיו אני רוצה באמת לקפוץ לילד גדול נניח, שבאמת הלמידה שלו עצר מילים פסיכית, אבל כאן יותר קל אולי לנסח את זה כמטרה, זה קצת מזכיר את האסטרטגיות לעקיפת שליפת מילים, לדוגמה, יזהה או ישלוף פועל לפי שם העצם, בום, אוצר מילים של ילד מתרחב, כי מחרתיים הוא יוכל להבין מה זה כשאמא אומרת, אני נוסעת לתדלק שנייה את הרכב, לא הבנתי מה זה לתדלק, אבל זה דומה לדלק, ואמרת לי רכב, אז אוקיי, כבר יש לי אסטרטגיה. אז שוב, אני לא ספרתי כמה מילים הילד מכיר, אבל אני עושה וי על אסטרטגיה, ותמשיכו בלעדיי. אז יסמין, אני מקווה שזה יחסית ענה, צורת ההסתכלות הזאת, ויכול להיות שהמבט על מטרות דרך אסטרטגית שאנחנו מלמדות ילד או הורים, אני חושבת שנגיד גם בהקשר של מטרות של קשב, היו גם כמה מטרות שהן דומות, תזכרו את זה בתור אפשרות של חלוקה למשהו שהוא יותר מדיד, כי באמת יש דברים שהם endless, או שהמדיד שלהם מעושה מדי, לא משהו שהייתי באמת רוצה להגיד, כן, את זה הילד הצליח. טוב, זה נשמע לך נגיד כיוון מחשבה? כן, כן. יופי, מעולה. ועכשיו באמת אני רוצה, כולכם בהנהון, כן או לא? אתם יודעת מה לא, בהונות, זה יותר מצטלם יפה. זה נשמע לכם כמו משהו שישנה את הטיפול? שאני מתייחסת למטרה כזאת ככה ולא להרחבת אוצר מילים? תעשו לי עם הבוהן. יפי, זה בצולם, רגע אני עוברת לכל המצלמות. במסך השני זה כל המצלמות הכבויות. סבבה, מעולה. תחשבו איזה שינוי זה עושה. וזה ילד שיכול להגיע מ-36 טיפולים שלא השגתי כלום, ל-12 טיפולים שווים בטירוף אפילו. וזה ממש הסתכלות אחרת. אבל נגיד זאת תשובה ששלפתי עכשיו מהשרוול, איזה יופי, כי עבדנו על זה 3 שנים, ולא עבדתי על זה לבד, וזה היה בצוות מאוד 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 גאוני. ומורן עשה לי ביוני. מודה לך על הפירוטכניקה. סבבה. אוקיי, עכשיו באמת הייתי רוצה לשמוע, אם יש למישהי, אחרי ששמעתם נגיד סוג כזה של תשובה, או שזו כזה תשובה סופר מייבשת, ואז נגמרו לכם מראש השאלות, או שיש באמת למישהי עכשיו בא לה להגיד איזו מטרה שמאתגרת אותה והיא תקועה איתה, ובואו ננסה לחשוב. וכשאתם מתלבטות אני אשתה. אוקיי, אז במקרה הכינונו מראש דוגמאות, אם תתלבטו יותר מדי, אנחנו נשתמש בהן, אבל באמת, אם מישהי רוצה להתפרץ, הרווח יהיה שלה ושל כולם, feel free. אוקיי, צריכה להקטין אתכם ולחזור על עצמי. שאלה. בטח, איזה כיף לי. יש לי גם לי. הרבה פעמים מגיעים אל הילדים לטיפולים קצרי מועד, באמת כאלה שאין להם ביטוחים משלימים, או רבע ל9, או כל מה שאמרת מקודם, שההורים הם לא פרטנרים, כאילו הרבה עובדים זרים, הרבה משפחות רווחה, הורים עם סכיזופרניה, כאילו אנשים שאפשר מחוז מרכז? מחוז מרכז? לא, לוד.
כן, גם לנו יש. ובאמת נורא קשה לי לקבוע מטרות. נגיד ילד בכיתה ב' שאמור להיות בחינוך מיוחד, זה הטיפול גם הראשון שלו לפעמים, ויש כל כך הרבה, ואני אומרת, מה אני אעשה? 9 טיפולים, מה אני אעשה? אז באמת, אני חוזרת על משהו שאמרתי במפגש הקודם, לא מול כל הורה מתאים לקבוע COPM, לצידו לפחות, למרות שכן הייתי משתדלת, לפחות להבין, לקבל מידע. כמו שאת אומרת, ילד חינוך מיוחד, זה משהו שאני ממש לא אוהבת להגיד למודרכות שלי, ושוב, זה מוקלט, I'm sorry, צריך לדבר עם המסגרת החינוכית. אני באמת עושה את זה במקרי קצה, כי אנחנו מכירות את העומס שלנו, זה נשמע נגיד, שתבחרי מתוך מטופלי הקצה שלך את קצה קצתיהם, באמת צריך איזשהו מידע ספציפי. כמו שאת אומרת, זה ילד שצריך חינוך מיוחד, את לא יכולה להיות חינוך מיוחד, אבל צריך משהו, צריך נקודת התחלה. וצריך משהו שאולי ההורים יצליחו לקלוט ולהעביר הלאה, או hopefully שהבית ספר יהיה מספיק פרטנר מרחוק, כשאת שולחת איזשהו דף עבודה ספציפי. אז אני חושבת שכן, זה יצריך יותר השקעה באיסוף מידע, ואחרי איסוף המידע, פשוט לשבת עם המדריכה ולשבור את הראש, איפה שמים את החץ, את המחט, מה שנקרא, כי יש לנו עכשיו קצת, ואתם תראו שיש ילדים שאתם תוכלו להגיד, אוקיי, זה ילד שבסוף, בסוף, בסוף, הדבר שהכי תוקע אותו בעולם, זה שהוא אפילו לא מנסה. הוא כבר יושב ככה, אין לו שום תחושת מסוגלות. או יושב מול דפים, הוא אפילו לא מרים את הטוש. יכול להיות שהפוקוס יהיה על זה, וזה השינוי הקטן שתעשי, וזה השינוי שישנה לו את החיים. או ילד אחר שסתם אני מדמיינת עם הורים uncapable, והוא בכיתה ב', סתם אני נתקעתי לה הדוגמה שלך, והוא מספיק נבון ותתני לו איזושהי אסטרטגיה שהוא יכול להשתמש בה בעצמו, ומאוד מאוד לחזק יחד איתו את הנה הצלחת עכשיו להשתמש בזה לבד. שמתי לב שעכשיו עשית זה וזה וזה וזה, וואו, בוא נראה אם אתה תצליח להשתמש בזה אחר כך. ממש הייתי מעדיפה שהילד הזה ידע את הקצת שהוא יודע לעשות, וזה כבר יהיה לו מנטרה במאחור של הראש, וגם כשהוא מחר הולך להפסקה או לשיעור עברית, אז הוא יזכור שהוא יכול לעשות את זה. בצורה של מדליה, בצורה של שלט, בצורה של משהו, אבל תדעי שזה קצת שהולך איתו. אז באמת זה, שוב אני חוזרת לאיסוף המידע, אם זה לא מההורים, מהמסגרת החינוכית, מאיפה שאפשר, ובאמת המון המון דיון של כאילו, אוקיי, איפה אני שמה את האצבע, איפה אני שמה את המחט, ותראי, אני מבטיחה לך, שבשלושת המטופלים הראשונים, שתנסי לעשות את זה איתם, זה יהיה סופר מגמגם, בשלישי גמגום בינוני, ברביעי עלייה בשטף, בחמישי הסוואה מושלמת של השטף, וכולנו עדיין מגמגמות את הנושא. בסדר? אבל חתיכת אתגרים, ממש. ותמיד יש, ובאמת הם הילדים שצריכים את המיקוד שלנו. כי אחרי זה כזה טיפול, בסדר, סיימנו איתם, יאללה נקסט, וזה מדכא. ואני מכירה כאלה. עקב הוותק שלי, יצא לי מלא כאלה, שאתה פשוט מחכה שזה ייגמר. וכשאתה לומד לדבר שפה, ואני אומרת את זה בכאב, כאילו גם עלינו כקלינאיות, איזה מבאס להרגיש שאתה עושה טיפול בכאילו. שכאילו, הוא צריך חינוך מיוחד, אני הפלסטר עד אז. ופתאום מתחילה שפה אחרת, שאני הפלסטר בדיוק במקום, ואני לא רק פלסטר, אני גם פלסטר ופנס קטן. והפנס הקטן הזה עוזר להורים, לילד ומישהו. אז תודה רבה על השאלה, אני מקווה שזה טיפה עזר להפיח מוטיבציה, אבל להיכנס לתהליך, וזה לא תשובה של ככה עושים, והנה תקנתי. תודה רבה. ונכון, הייתה עוד מישהי שרצתה? כן, אורי. אני רציתי לשאול רק, העלאת תחושת מסוגלות זה לא מטרה שלנו כקלינאיות, לא? זה לא מטרה שלנו. אבל במשהו ספציפי נגיד כן. לדוגמה, אם אני ילד עם קשיי שליפה, כבר נמאס לי, ישר אני לא רוצה לספר לך. ואני רואה שסיפרתי חוויה או משהו, והשתמשתי באסטרטגיה שלמדנו, והפעם הצלחתי, אז אני כן, אנחנו ספציפיות. העלאת תחושת מסוגלות סביב משהו שפתי. נגיד, אם הייתי מדמיינת מטופל של אור, אז לא הייתי משאירה את זה, ובעיקרון תצליח, אבל אולי במשחק חברתי, שהוא לפחות יוכל, להשתתף בהפסקות אור, אם לא בשיעור,
שהוא יהיה עם חברים שלו, שהוא יבין איך משחקים משחק, איך משתמשים בקובייה, אף אחד לא לימד אותו. אז אורית, אנחנו כן נחבר את תחושת המסוגלות הזאת למשהו מאוד ספציפי, ותודה שעזרת לי לחדד. זאת הייתה הערה חשובה. משהו ספציפי שקשור לתחום שלנו. ונכון הייתה מישהי שרצתה גם לשאול על זה, כי היו 2 שניסו, שדמיינתי. אני רואה כפול. סבבה. אז ממשיכים, וראיתם איזה כיף שאורית פרצה, אז תנסו גם. טוב. עכשיו מה שהבטחנו. וזה משהו שכן אני אשלח לראשי תחומים, איזשהו עותק של הטבלה הזאת. שימו לב, היא גרועה ביותר כי יש פה מקום ל5 מטרות. אנחנו בעד 3, אבל אני נותנת להורים לפעמים קצת יד חופשית אם צריך. כשהורים מתחילים לכתוב לי, הופה, ראינו חדשות, לא רוצים לראות, פה למטה, אז אני עוצרת אותם, כי באמת שלא יחרגו יותר מזה, כי עוד מעט תראו גם מה קורה. אבל שירה, כשהם כותבים את החשיבות, אז זה עוזר פתאום לבחור מבין 5 האלה. גם אם ההורים כותבים בהתחלה 5, זה בסדר. סבבה, תודה. אז עכשיו כבר קצת קפץ 2 צעדים קדימה, אז אני אסביר מה זה החשיבות הזה. מה זה המילים האלה? אז כמו שאתם רואות בכותרת, זה בכלל מ-occupational therapy. We stall, but we're better and we're smarter and we're gonna do better things with that. Because we're the best. כמו שפעם אמרו לי, וואו, שירה, יש לך אנרגיות שמרפאה בעיסוק, וממש נעלבתי בשם כולנו, כל הקלינאיות תקשורת. אז אנחנו ניקח את זה וננצח עם זה. אז מה שאנחנו עושות, בתחילת תקופת הטיפולים, כמו שאמרנו כלל האצבע, זה פחות או יותר טיפול שלישי, לפעמים שני, אם אני מרגישה שאני רוצה כבר להגיע למטרות, או אחרת אני אלך לאיבוד מדי. ממלאים ביחד עם ההורים טבלה, אחרי שיחה ארוכה של תשאול. ואני היום יכולה לעשות את זה, תוך כדי שיחה עם ההורים, וזה לקח לי, נגיד, 1 שנה ומשהו. אז קחו את הזמן, זה גם יכול לקחת 0.5 שנה, לא כולם צריכות לעשות את זה לאט לאט לאט, כמוני. אפשר לעצור, כמו שאמרנו, להגיד להורים, יש לי כיווני חשיבה, אני רוצה לנסח את המטרות, אני מלא את זה בשבוע הבא, אפשר כבר לבוא אם זה כתוב, אם כתב היד שלכם הוא לא כמו שלי, אפשר להגיע עם הטיוטה של המטרות להורים, רק לראות שהשארנו קו איתם, שהבנו, לאן בגדול הכיוונים של הטיפול אמורים ללכת. בעזרת המדריכה אפשר להפוך את זה באמת לספציפי, למדיד, למשהו שמתאים לתקופה שהיא קצרה. כותבים את המטרות, אני עכשיו הולכת לדבר באוויר, זה נשמע כמו מלא מתמטיקה, זה מה זה פשוט, זה הדבר הכי פשוט שדיברנו עליו בשני המפגשים האחרונים. נותנים להורים מתוך תחושת הבטן, באמת שלא יחשבו יותר מדי, לדרג מ-1 עד 10, כמה המטרה הזאת חשובה להם, עוד מעט הטבלה תהיה מלאה. 1 זה ממש ממש לא חשוב, ואז באמת אין סיבה שנעבוד על זה, 10 זה מאוד מאוד חשוב, הצילו, אם לא תצילי אותנו עכשיו, אנחנו לא יודעים מה לעשות. בסדר, זה דרגת החשיבות, וכמו שנועה חידדה, זה כן יכול לעזור לנו להגיד, רגע, זה דרגת חשיבות 10, 10, 8, 1, 9, בואו נעיף את מטרה מספר 4 של דרגת החשיבות של הנמוכה, ונתמקד. רגע, שירה, יש לי שאלה. כן. בשלב הזה המטרות נכתבות גם על ידי ההורים מתחושת הבטן שלהם, או שזה כבר אחרי הניסוח המשותף? זה כבר יהיה אחרי הניסוח המשותף שלנו. נניח, כשעכשיו אני מעבירה קבוצה של מיומנויות חברתיות, אני כן נותנת להורים מתוך, כן איזשהו בנק. זה כן קבוצה קצרת טווח וזה קבוצה, אז זה הרבה יותר מצומצם היכולת שלנו שם. לנסח מטרות בערך שמתאימות לילד שלהם, ואז אני או מרפאה בעיסוק טלי קפח, יושבות ומדייקות עם ההורים כדי שזה באמת יהיה מדיד, וכמו שאתם זוכרות, בשפה חיובית. לא הילד יפסיק, אלא משהו שהוא יצליח, שזה יהיה ספציפי ולא שיהיו לו יותר חברים. עוד מעט, באמת אתם תראו את המטרות, אבל כבר אנחנו נכתוב את זה פה, הטבלה הזאת, זה כבר לא טיוטה. זה כבר משהו שאנחנו הולכות איתו, ובעזרת השם גם הם מסגירות את זה בסוף. באותה שליפה מהבטן, אני רוצה שההורים ידרגו מ-1 עד 10 רמת ביצוע היום. כמה הילד טוב או פחות במימוש המטרה הזאת ביום יום. ואז רמת שביעות רצון מ-1 עד 10. עכשיו למה שביעות רצון ורמת ביצוע זה לאו דווקא אותו דבר?
כי נראה לי שאמרתי את זה פעם שעברה, נגיד היום אוצר המילים של דני הוא 4, אבל שביעות הרצון של ההורה, הנה 4 היא 1, כי אנחנו משפחה של סופרים ובלשנים ולשונאים דוברי 7 שפות, זה קטסטרופה מבחינתנו, כתם לבית, או להפך, ילד שרמת הביצוע שלו היום, נגיד בשימוש בבקשות מול ההורים, היום רמת הביצוע היא גם כן 4, אבל שביעות הרצון של ההורים תהיה 9, למה אתמול היה 1, הוא פתאום התחיל משהו, אני מבסוט, אני מאושר עד הגג. אז זה גם ילמד אותנו המון המון על איפה המשפחה נמצאת, על תהליך, לפעמים על ביקורתיות של הורים, לפעמים להפך, על עיניים חומלות, באמת זה ילמד אותנו המון. אז ממלאים ביחד עם ההורים, כותבים את המטרות, ואז אומרים להם, תזרקו מהבטן, ומכריחים אותה, מכריחים, כי זה שווה. תנו לי מספרים, כמה זה חשוב מ-1 עד 10, מה רמת הביצוע שלו כיום, זרקו מהבטן, ומה מידת שביעות הרצון. עכשיו, כמו שאמרנו, בתחילת הסדרה מדרגים מ-1 עד 10, בסיום הסדרה ההורים מדרגים עוד פעם, בלי לראות כמה הם דרגו בהתחלה. זאת הערה ממש חשובה שלא תמיד זכרתי להגיד אותה, כי אנחנו רוצים שלא יהיה להם נקודת השוואה. כזה, הוא השתפר רק קצת, אנחנו רוצים עוד טיפולים, שבאמת זה יהיה נקי. זאת המטרה, ככה ניסחנו אותה, זרוק לי מהתפקוד שלו היום. ומשהו שחשוב להגיד, מעולם הריפוי בעיסוק, אצלנו זה באמת עדיין, מוזמנות לעשות דוקטורט או תואר שני, מי שרוצה. בריפוי בעיסוק, פער של 2 נקודות, או יותר כמובן, מעיד על שינוי קליני. ילד שלא ידע לבקש, וביקש 4, ובדרגת ביצוע שההורים אמרו 4, ובסוף תקופת הטיפולים זה 6, זה שינוי קליני. האם זה אומר שהילד מתוקן? לא. האם זה אומר שהילד לא צריך יותר עבודה? ממש לא. ויש לנו פה שינוי קליני משמעותי, הילד עבר משהו בסדרת הטיפולים הנוכחית. וההשוואה הזאת, עוד מעט באמת נראה אותה מול העיניים, מאפשרת להורים לראות את ההתקדמות ולהגיד, וואו, בחיי ששמעתי את הוואו הזה כל כך הרבה פעמים, והוואו הראשון ששמעתי דווקא היה כשרק התחלנו למלא טבלה. פעם ראשונה ישבתי עם איזה אמא, והתחלנו לכתוב ביחד מטרות, במפגש שלישי. וכשיצא מהמפגש אחרי השיחת הורים, היא אמרה לי, את יודעת, אני בהתפתחות הילד עם כמה ילדים. זה כבר ילדה, לא יודעת כמה שלי, זה מביתר, יכול להיות שזה גם הילדה 12, לכו תדעו. בלי עין הרע, הייתי בהתפתחות הילד הרבה פעמים, אף פעם לא ישבו וקבעו איתי ככה מטרות. וואו, תודה רבה. ואז בסוף תקופת הטיפולים, הוואו על ההתקדמות היה סופר מרגש. והיה וואו בהתחלה, היה וואו בסוף. מאחלת לכולכן, מגיע לכם, זה עשה לי מה זה כיף. באמת לא הייתי צריכה שוקולד אחרי הטיפול הזה, זה כבר מילא אותי מעצמו. אחרי הטיפול שאחרי אכלתי חבילה שלמה, אז שלי. אוקיי, בואו נעבור קצת על הדוגמאות. נניח, יצליח להביע שמחה וחיבה במפגש עם חברים, במגע מותאם או במלל. לא נראה לי שדיברתי על הילד הזה פעם קודמת, זה ילד שנגיד המטרה הראשונה שההורים קבעו זה יפסיק לגעת באוזניים של חברים כשהוא פוגש אותם והוא שמח. אז עזרנו להם לנסח מטרה שהיא חיובית, שהיא, שימו לב, לא סופר מדידה, אבל זה מדיד בזה שזה מול חברים. נגיד, לאו דווקא מול כל אדם, לאו דווקא בתוך המשפחה, כן נתנו לזה איזושהי מסגרת שהיא יחסית ספציפית, וזה גם כן ספציפי יותר לפגוש חברים בצורה מתאימה. לא כתבנו איזה מלל, שימו לב, הדיוק של זה בינוני ומטה, אבל זה כבר יותר טוב מאיך שעבדנו פעם. מטרה 2, יצליח לשתף ברגשות וחוויות עם שאלות מכוונות של מבוגר, זה כבר קצת יותר דומה למטרות שדיברנו עליהן פעם שעברה. השתתף במשחק גם כאשר הוא לא ראשון. וואלה, פה יכולנו להיות יותר ספציפיות עם חבר לעומת עם מבוגר, נניח, כי עם מבוגר זה תמיד הרבה יותר קל, הרבה יותר מבוסת. שימו לב למטרה המאוד פתוחה הזאת של ההורים, יצליח ליהנות במשחק תנועתי וישתתף בו, כי זה באמת ילד שאוהב שולחנות. זה מטרות, סליחה לא אמרתי, באמת שנקבעו לילד בקבוצה של מיומנויות חברתיות. יצליח להצטרף למשחק קיים עם חברים לאחר בקשה. לא התיישבתי לידכם, התחלתי לשחק, אלא אני מבקש עם הפה. ומטרה של ההורים, ילך לחברים הביתה אחרי הגן ללא ההורים. דרגת החשיבות, הכל די מאוד חשוב, שימו לב לשש הזה, הוא ספוילר להמשך, וההורים יראו דרגות ביצוע. באמת זה היה ילד שהגיע לנו עם יכולות לא מדהימות. אני כן חייבת להגיד
לגבי המטרות פה, כשילד כבר מתפקד בשש במשהו, בוודאי בשבע ושמונה, לא בטוח שזאת תהיה מטרה שנבחר לעבוד עליה. כי שש זה כבר יחסית תפקודי, שבע בוודאי שזה יחסית תפקודי. אז אם זה ילד שהוא כבר על שבע, ניתן להורים איזושהי הדרכה של הכל בסדר, תתקדמו הלאה. אם זה שמונה, don't call us, we won't call you, אבל פה באמת מדובר על ילד שלא כל כך מתפקד. אוקיי, התחלנו סדרה של טיפולים. פה אני רוצה לחזור לשאלתה של נועה. נועה שלא רוצה לקבוע מטרות ספציפיות כי זה מפחיד, כי אם לא נצליח, I'm telling you, באמת נועה, זה קסם. זה קסם. אתם זוכרות את המטופל שנתתי לכם, אני לא רוצה לדפדף עכשיו במצגת כי זה לחזור כזה 50 שקופיות אחורה, שהייתה לי שיחת הורים כזאת עם אמא של, הוא כל הזמן רב עם הסבתא, אני רוצה שהוא ישתפר בשפה, הוא זורק דברים והוא מתוסכל, יאללה לכו לטיפול רגשי, לא הצלחנו לקבוע מטרות, לא הצלחנו, קבענו איזושהי מטרות שהצלחתי לחלץ מהאמא על זה שהוא באמת יבקש עם הפה, במקום לזרוק חפצים, בטיפול לא זרקנו חפצים, עדיין, לא יודעת, לא תסכלתי אותו עד כדי כך, כל מיני מטרות באמת שאמורות לקרות בבית, כן דיברנו על תיאור חוויות שההורים רצו שהילד, וואי, אני כזה מתפתה לו לחזור אחורה, לא חוזרת, כי באמת אני אלך לאיבוד, ממש מטרות כאלה שגירדנו ואמרנו בערך, ועכשיו נגיד עברה חצי סדרה, ואני חייבת להגיד לכם, שהמשפחה, באמת כאילו אבא הוא שוטר, האמא מתפקדת כלבד בבית רוב הזמן בתקופה הזאת, הם היו אמורים להתקבל להדרכת הורים, לא פנויים. אני רואה את שיעורי הבית שלי המאוד מאוד ספציפיים, הולכים וחוזרים לעומת שבאו גם המגניבים שביניהם. ועצרתי את הסדרה באמצע, וקצת שאלתי את מה קורה. כי אני הרגשתי סבבה, הילד נפתח אצלי, ברוך השם, אני עובדת ליד המטרות שקבענו, בכלים שבתכלס בעיקר אמורים לדובב את הילד, ונועה, קסם, הוא השתפר בכל המטרות, ואנחנו רק באמצע הסדרה, ובחיי שלא עשיתי כלום. ושימו לב לילד הזה, ילד שבסוף קיבל הבחנה, והיום פגשתי אותו לפני שבוע, הוא בכיתה מתקדמת, סיפור אמיתי. ילד באמת עם טונות קשיים, הוא טונות קשיים, אני אפילו לא יכולה להגיד את זה, ואופה, הוא התקדם בטירוף. יש איזשהו קסם בהגיד הספציפי הזה, גם בתחושת בטן שקורית להורים, משהו שם זז, ממש משהו שם זז. שימו לב לקפיצה במטרות שההורים היו מאוד מחוברים אליהם, לפחות בחלקם, מטרות שזה כזה, כמו שנועה אמרה, זה מאוד עוזר לנו להבין איפה ההורים יהיו מגויסים ואיפה פחות, אבל תראו איך הילד יתקדם. עכשיו, תשאלו אותי בתור המטפלת, וגם את טלי המרפאה בעיסוק, בסוף תקופת הטיפול זה היה, איזה באסה, אנחנו רוצות אותו בכיתה מתקדמת, ובאבחון תקשורת, קיבל הבחנה. מבחינתנו זה היה ילד שלא זז בקבוצה, אבל ההורים ראו שינוי ביום יום, כי הם ידעו לאן להסתכל, והם ידעו לאן להסתכל כשהם פרגנו לו, והם ידעו לאן להסתכל כשהם רצו שהוא יתקדם בבית, והם ידעו לאן להסתכל כשנתנו שיעורי בית קבוצתיים, על מה הם רוצים לעבוד. ואופה. אז באמת, לצד האימאלה, יש גם וואו, והוואו אמיתי. ואני גם לא אחזור לשקופית הראשונה, למרות שהרבה יותר קל למצוא אותה, אם יוצאים, מגיעים למקומות נפלאים, אני חייבת להגיד שבתור, כבר התבחנתי על זה מלא, מטפלת ותיקה כמעט מאוד, זה משנה את הטיפולים לגמרי, את הנחת מהטיפולים לגמרי, ממש, זה שם אותנו במקום אחר. אז זה הדוגמה לטבלה, אני אשלח לכולם טופס כזה של טבלה ריק, ובאמת אני חייבת להגיד לכם שהסתכלתי על המתמטיקה ועל הדף הזה שרגע איך מדרגים ומה עושים, זה חשבון מה זה פשוט. והיום אני לא מבטא. אפשר להתפרץ רגע? בטח! יש גם ערך גדול שהציונים יורדים בסוף סדרה, ולא רק עולים. אוקיי, טוקטומי. כאילו יש לזה משמעות שההורים פתאום יותר מודעים, זה מעיד לא על זה שהילד הלך אחורה, כי הילד לא ילך אחורה, אבל זה כן מעיד על זה שההורים יותר מודעים לקושי שלו,
וזה גם איזושהי נקודת פתיחה להתקדמות. רק רציתי לציין שלא תמיד הם עולים, הם לפעמים גם יורדים. תודה. אני מניחה, ואני זוכרת, האמת היא שתוך כדי שדיברתי על התקדמות, זכרתי שיצאנו לדבר על זה, ואמרתי, התלבטתי אם להעלות את זה או לא, אז תודה אסתר. תודה רבה, וזה באמת מאוד מאוד נכון. אנחנו מסתכלים בצורה מפוקסת על משהו, המשקפיים של כל המעורבים בטיפול מאוד מאוד שונים. ותודה על זה. זה באמת יהיו הילדים המיוחדים שעכשיו נצטרך לקבוע, כמו שקראתי, הם טיפולים מיוחדים ויוצאי דופן, אז עכשיו נצטרך לקבוע עם ההורים מטרות שאיתם נצעד קדימה. אבל הם איתנו עכשיו, וכמו שאסתר ציינה, לפעמים כבר ראינו מה יש לילד, וההורים עוד לא היו שם. ונכון אסתר, זה טעת עם האבא שמתלהב, כן, היא תבניתית, זה מצוין תבניות. זה היה איתך? לא, אבל. תבניות זה מצוין, זה עוזר. וואלה, הנה, נכון? נכון, דנה, אהלן ריבוע כתום. בקיצור, כן, אבל ממש צחקנו על זה, שכאילו, לפעמים ההורים צריכים את הזמן הזה, כדי להבין מה קורה ומה יש לילד, ואז באמת מתחילים משהו חדש, וזה טיפולים לא מהרגילים, זה לא, לרוב יהיה לנו נחת, לא סיפורי בואו ניקח טישו, אבל תודה רבה, זו הערה מאוד חשובה ובאמת מאוד מלמדת. אפשר גם להתפרץ? סורי, אין לי מצלמה היום. במחשב. אז זה דורון פלג או פלג דורון? פלג, זה השם שלי. יש לי שאלה לגבי, אני מרגישה שיהיו הורים מסוימים שמאוד ירצו את האינפוט שלי, כלומר, בעצם אנחנו דורשים מהם לדרג, כאילו בעצם איך הילד מתפקד, איזה ביצוע יש לו. ונראה לי מאוד ישענו עליי, כאילו, ההורים יש להם נטייה להגיד, את יודעת, את יש את המקצוע, את אמורה לדרג אותו, איך הוא ביחס לבני גילו, האם כאילו אנחנו מתייחסים לזה, או ממש שולחים כאילו head on כזה ההורים? אז יש לשאלה שלך תשובה אחת שמחולקת לשני חלקים. בשביל שנגיע באמת למדידה של התקדמות, אז אנחנו כן נצטרך לעודד את ההורים פלוס פלוס, לסמוך שנייה על עצמם, ולתת את הציון. כי אנחנו נרצה לראות בעיניים דווקא לא מקצועיות. אני לא רוצה שקצנברגר ימדוד עירית קצנברגר, לדוגמה, תמדוד לנו את ההתקדמות. אנחנו נרצה שההורים יגידו מה קורה לילד ביום יום. וזו תחושת הבטן שלהם. וזה מתחבר לחלק השני של התשובה. כמובן שבשיחת הסיכום יש טונות מקום לאינפוט שלנו, וברור שנספר להם במה אנחנו רואים שהילד מאוד יתקדם, במה אנחנו רואים שעדיין יהיה צריך פוש בעתיד, מה אנחנו רואים שהדברים שעוזרים לו להתקדם. אנחנו רואים מכירות את הילד, וזה משפט שאני די בטוחה שאמרתי בפעם הקודמת, ואני אחזור עליו כי הוא מאוד חשוב. כמעט לכל הורה יוצא לי להגיד, אני דוקטור, לא באמת, ואין כוונה כזאת, בלי נדר. למקצוע שלי, סבבה, אני יודעת הכל, אני חכמה, אבל אתם דוקטור לילדים שלכם. אתם רואים אותו ביום יום, אני לא. אני לא יכולה לדעת באמת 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 איך הוא מתפקד. אפילו במעבדה. גם אני אומרת את זה אחרי אבחונים, זה מעבדה. זה לא באמת החיים האמיתיים. אני רוצה לשמוע מכם על מנת באמת להרגיש. מ-1 עד 10. האם עכשיו כשהוא פוגש חברים, הוא ממשש להם את האוזניים, או שהוא פונה אליהם, בדרך מקובלת מילולית. המראה חיבה? זה ענה קצת איך נחלק את השיחה? כן, כן, אני פשוט חושבת שזה מאתגר מאוד, הניואנסים פה הם יצטרכו הכוונה. סבבה, אבל אנחנו לא נרצה ללכלך את איך שהם רואים את ההתקדמות עם ההכוונה שלנו. שוב, כמו שאני אומרת, בשיחת הסיכום יהיה את המקום לסיכום שלנו, אבל מראש אני קובעת מטרות, ותעללי בדוגמאות הקודמות, מה הילד עושה עם סבתא? האם הוא יושב על הברכיים שלה ומספר לה מה היה בגן? אני לא רוצה להגיד להם מה אני רואה פה במעבדה. הוא ישב איתה או לא? הוא היום מדבר איתה בטלפון ומבינה את ההיגוי שלו או לא? סימפל. בסוף אנחנו רוצים לצאת מהמקצועיות שלנו, להפוך, כאילו אני מרגישה שיש לנו, אנחנו לומדות מונחים ואסטרטגיות, ואנחנו סופר מקצועיות גם באיך שאנחנו יודעות לנתח ילד, אבל אז אנחנו באות לדבר עם הורים. בעיניים שלי, ויש שחולקות עליי, גם לכתוב דוח. אני רוצה לדבר בשפה של ההורים, שהם יבינו, שהם ינהלו. פתאום אני הופכת את
הפרופסורה שלנו לפשטות, וזה, אני חושבת זה באמת המון ניואנסים, ברור שצריכים את ההכוונה שלנו, הם באו לנו כאיש מקצוע, אבל כשאני רוצה לקבל משוב, אני צריכה משוב. מה הילד שלכם עושה? וכשאני רוצה להגיד להורים, אני סומכת עליכם שאתם תמשיכו, אז גם אני סומכת עליכם באיך אתם מתארים לי אותו. אל תשתמשו במילים גבוהות, אל תשתמשו אז אם הוא מצליח לספר את סיפור רצף או לא. דיבר עם סבתא או לא. נכנס לגן מחייך או בוכה. סתם אני אומרת. בסדר, מקווה שזה כן, כן, צד מבינה האתגר, לגמרי. כן. וזה מאתגר, זה תהליך. כאילו, אני אומרת, נועה, תעיד, כמה פעמים נכנסתי אליה לחדר ואמרתי לה, איזה כיף שאני כבר לא קלינאית חדשה, סורי. זה אחלה תקופה. אבל קשה, זה קשה, באמת, דורון, סליחה, פלג, אני לא רואה את הפרצוף שלך כדי לדעת, כדי לנחש. אבל, לא, לצערי לא עד כדי כך צעירה. לא, אבל אני באמת אומרת עכשיו, אני מדברת כאילו, עניתי לך מתוך ביטחון כזה של, אני יודעת איך לנהל את הסיטואציה המורכבת הזאת, כאילו אני יודעת הכל, אז א' לא, וב' כשאתה יותר זקן, אתה יותר חכם. ואולי את גם כבר יודעת את זה, אני לא יודעת איפה את על הסקאלה, שלחי לי תמונה. סתם. תודה רבה פלג. ואסנת, ראית שהורדת את המיוט, את באיקון? או שסתם... אני רציתי לשאול, זה לא עלול להיות קצת מתסכל להורה שפתאום ילד, אנחנו עכשיו מאוד מוכוונים על איזשהו משהו שהוא עושה, ואנחנו ממש כאילו עם הזרקור על זה, ויש ילדים שלא מתקדמים בקצב מהיר מדי, או אפילו לפעמים לא מתקדמים. זה תודה לא רבה עלול לשאלה. לתסכל? אז אני אענה משני כיוונים. דבר ראשון, באמת, אם אני קובעת, ואנחנו בתהליך למידה מתמיד, אם אני קובעת מטרה שהילד לא מתקדם בה אחרי סדרת טיפולים שלמה, אז או שהיא הייתה רחבה מדי, או קשה מדי וגבוהה מדי, וזה באמת משהו שאני לומדת תוך כדי הליכה, ולכן ישר אמרנו, תמיד תדברו עם המדריכה, מה נראה לכם ריאלי, ולפעמים עדיף לכוון יותר נמוך, מדרגות קטנות, מאשר לכוון למשהו גבוה מדי. ואת צודקת בשאלה הזאת של התסכול. לגבי וזה מצריך לחדד אותנו. לגבי הפוקוס על דברים, אז אני רוצה עכשיו באמת לחזור כאילו, לא יודעת, כששאלת אותי, אני לא יודעת אם לזה התכוונת, אבל ממש דמיינתי, נניח, תינוק עם תסמונת דאון שהגיע לנו לטיפול. ובאמת אנחנו צריכות להיות בפוקוס על דברים, וההתקדמות תהיה איטית, ונניח שנקרא להם מתסכלת, אבל אנחנו כל הזמן ביחד עם ההורים לומדים את הקצב של הילד. ונניח, עכשיו נגיד הדוגמה שנתתי, על הילד תסמונת דאון הזה, שאנחנו מרגישות שאנחנו צריכות ללמוד את ההתקדמות, זה ילד שיכול להיות שהייתי אומרת לך, לא היית מודרכת שלי, בואי לא נקבע לו COPM. אולי הוא לא הילד שמתאים כרגע. אולי עוד שנתיים כבר נרגיש שהוא כן מתאים. כרגע, וואלה לא. בואי נתחיל עם הילדים הלא מתסכלים. האלה שאנחנו יכולות יותר להסתכל על מטרות לדוגמה שראינו במפגש הקודם, ולהגיד אוקיי, בגדול נראה לנו סבבה. אם יש חשש מילד כזה שבאמת כאילו צריך להסתכל על דברים מזעריים וזה ייראה רע, אז אולי הוא לא הילד להתחיל איתו. בסדר? תודה. עוד מישהי שאלות? עוד מישהי הערות? נחזור למצגת. נראה לי שזה כבר הייתה השקופית האחרונה. הנה, זה מה שהיה אמור להיות עכשיו, אז כבר עשינו. צ'ק. עכשיו הולכים לרוץ. אז שוב תודה למורן ביננבאום, שבתור חברה טלפונית וחד קרן ופיה לעת מצוא, לא רק שנעזרתי בה היום, בעצם איפה היה לי בשלוש תמונות של COPMים שלה, היא ממש החליטה שבא לה לשתף את הצוות בזה, ומורן, אם את כאן עדיין, אז מוזמנת להתפרץ, שהיא פשוט התחילה, ניסתה, ואיזה כיף לה, והיא רואה התקדמות, ואיזה נחת זה עושה לה, ואיזה נחת זה עושה להורים, ופשוט אחת לכמה שבועות, לוואטסאפ של הצוות, הגיעה לנו תמונה של COPM, שימו לב איזה יופי של צנזורה, ממש מהמם,
נגיד היום כשהיא שלחה לי, כשהיא נתנה לי רשות להשתמש בדוגמאות שלה, היא אמרה לי, כן, אבל שירה, תראי, יש שם מטרות, מה זה לא משהו? נגיד, ואני לא אומרת עכשיו על אף מטרה אם היא משהו או לא משהו, אבל בואו נקרא קצת את הדוגמאות של מורן, ותסתכלו על המספרים, אני לא הולכת לעבור על זה. ונתן יעביר מסר באופן ברור וממוקד, תוך התחשבות בצורכי המאזין. אני יכולה כבר קצת להתחיל לדמיין פה בגדול את הילד. יונתן השתמש באסטרטגיית תיאור בעת קושי בשליפת מילים. אחלה. ומורן והאימא ראו התקדמות, ראו כי טוב, איזה כיף, תוך כמה זמן, חודשיים ויומיים, הלוואי עליי. מוישי ישתף בחוויה אחת באופן מפורט ומאורגן. מוישי ישתמש באסטרטגיות לדיבור ברור, אז פה נגיד לא היינו איתם בטיפול, אז אנחנו לא יודעת מה האסטרטגיות, אני מניחה שזה כן שפה משותפת של מורן ושל האמא, אולי משפחה אחרת היינו מפרטות פה, אולי להם לא, ויוודא שהוא מובן על ידי המאזין. שימו לב איזו התקדמות מטורפת, וכאן כמו שדיברנו, שימוש באסטרטגיות, כי אני לא רוצה לכתוב יהיה מובן יותר, לאו דווקא בשליטתי, ואני משתמש באסטרטגיות, אולי שמתי על זה יותר פוקוס בטיפול עכשיו, כי קבעתי את זה כמטרה, אולי האמא שמה יותר פוקוס על שימוש באסטרטגיות האלה בבית, כי קבענו את זה כמטרה, I don't know, אבל קרה פה קסם. מוישי השתמש במילים מדויקות, זאת נגיד באמת מטרה יחסית כללית, ולאו דווקא הבנתי מה ההקשר שלה, אבל זה כן היה ברור למורן ולאמא. היה פה שיפור חמוד וחביב, ויכול להיות שלא היינו בכלל משתמשות בזה כמטרה, כי זה ילד שכבר כנראה תפקד, אבל תראו, מ-4 ו-0 ל-6 ו-7, 6 ממש לא מושלם, קפיצה יפה, ותראו את הסביעות רצון של האמא. איזה קפיצה. וסביעות רצון אומר, אני יכולה להמשיך בלי מורן. ואסנת תספר חוויה ותתמקד בנושא אחד, תוך שימוש בעוגן חזותי, וואו, אני ממש יכולה לדמיין את הילדה הזאת, שקופצת מנושא לנושא, ואז מורן אמרה לי, שימי לב להערות משמאל, שהאמא כתבה לי כזה בסוף, כשהיא כתבה לי את הציונים של הסוף, אחרי ההתקדמות, ואנחנו רואות פה ממש התקדמות יפה, יש מודעות, כשהיא מתפזרת והיא עוברת נושא, היא מחייכת. אופה, האמא שמה לב, הילדה שמה לב מה קורה, אני רואה פה שיפור איכותי, זה לא רק שהילדה מספרת כמו רובוט ליד טבלה, מה שצריך בטבלה, היא שמה לב, משהו בטיפול הזה היה ספציפי, ותקתק מה זה טוב, האמא ידעה על מה עובדים, אפילו הילדה יודעת על מה עובדים, ואסנת תקשיב להוראה בת 2 חלקים ותבצע, אהבתי את 9.5, הנה, תחושות הבטן של ההורים לפעמים הם עד כדי כך מדויקות, בואו ניתן להם דרור. בסדר? אז COPM אחרון, יהודה יהיה מובן לסביבה, קפיצה מסביבות 0 מסביבות רצון מינימלית לסביבות רצון מאוד גבוהה של ההורים, התפקוד עצמו קפץ כאילו במינימום כדי להיות שיפור, אבל משהו שם קרה, והאמא כתבה כזה, כשחשוב לו להיות מובן, אז הוא מובן. אז כנראה שמבחינתו יש כבר יותר בקרה, זה מה שאני שומעת בין הצלילים, אז יכול להיות שברמת הבקרה, כן אם היינו נניח מנסחים את המטרה על בקרה, לא שאני אומרת שצריך לנסח את המטרה האחרת, אולי זה היה נראה במספרים אחרים, I don't care, בין 5 ל-7 זה ממש טוב בחודשיים, טוב מאוד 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 אפילו. יהודה השתמש באסטרטגיית תיאור בעת קושי בשליפת מילים, הופ. השתפר גם במודעות וגם בקבלה עצמית, או שיש פה אימא מאוד רפלקטיבית, או שהיה פה תהליך שיתופי מטורף, כי אני רוצה שתשימו לב, שיתוף בחוויה סבבה, אבל אני רוצה לעלות להערה של האמא פה, יש לנו כלים לחודשיים הקרובים, איך אנחנו ממשיכים, קבענו א', ב', ג', עבדנו, עדיין יש שם מה לעבוד, ואנחנו יודעים איך, כל הכבוד, הנה, האמא יכולה להגיד, קיבל כלים ומשתמש המון, יש לילד עצמאות, לי אמא יש עצמאות, אז כפיים למורן, שהיא אמרה שהיא שולחת לה במטרות לא מושלמות, הטיפול נראה מפוקס וממוקד, ואני כן יכולה להגיד בשמה, סורי, שהיא באמת הייתה עם אובר נחת מהטיפול, לא רק מהתוצאה שלו, אלא גם מאיך שהוא היה מתוכנן, מאיך שהוא היה מפוקס, מאיך שילדים, אנחנו לא רוצים להגיע לירח, מצאנו את השביל לאן שרצינו להגיע. אז שוב תודה רבה למורן על הדוגמאות, ועכשיו, אחרי שהראינו דוגמאות מצוינות אם כי לא מושלמות,
אני לא רוצה לשאול את זה כשאלה, כי ממש נשארו לנו 5 דקות. אז אני אומרת את זה כאמירה. גם טיפולים שטיפלנו, נניח, אני מדברת עכשיו לקלינאיות ששמעו לפני 3 שבועות, חודש פעם ראשונה את הנושא הזה, גם טיפולים שטיפלנו בהם לפני חודשיים, היו מאוד מאוד טובים. מלא טיפולים טובים. יש לנו מלא סיפורי הצלחה. ברוך השם, אחרת היינו מתפטרות ועוברות להייטק לעשות כסף. אבל יש לנו נחת מטיפולים. וזה לא שעשינו משהו לא טוב עד עכשיו, לא בסדר עד עכשיו, אבל זה שהשפה משתנה, כל כך משנה, כמו שראינו את מהלך הטיפול, כשדיברנו על הדוגמה של יסמין, על איך אני, לדבר על אוצר מילים, מדברת על אסטרטגיות והעברה, ויאללה להתראות, איך אנחנו רואים התקדמות בזמן קצר, ועכשיו, אחרי שדיברנו על זה, למרות שעד עכשיו עבדנו סבבה, אני רוצה להראות לכם משהו. מגעיל ודוחה. אבל כבר היום ב5 בערב, כשהבנתי שלא היו משתתפות, הייתי חייבת לשעשע את עצמי, שימו לב למטרות בשפה של פעם. תרזי, תעשי יותר ספורט, תהיי בכושר יותר טוב, תשקיעי בטיפולים, תבואי מוכנה להדרכות. כמה פעמים אמרנו לעצמנו את הדברים האלה, ואיזה משפטים מתסכלים. חבל על הזמן. נגיד, את תהיי בכושר יותר טוב, זאת המטרה שלי לתקופה הקרובה. מה שקורה זה ש3 שבועות לא עשיתי כלום, עם זאת, 3 שבועות יש לי נקיפות מצפון כל ערב בחיי, שאני לא עושה כלום. וככה, כשאנחנו מדברות לעצמנו, אנחנו ראיות לעצמנו, אבל זאת הייתה השפה שלנו, כשקבענו מטרות. ופתאום כשאנחנו מסתכלות על זה ככה, זה כזה, אף אחד לא מגיע שיתייחסו אליו ככה. זה לא יפה, זה מבאס. ולאף הורה לא מגיע שילך לו הנקיפות מצפון הזה, כל התקופת טיפולים שכאילו, אני אמור להשתתף בטיפול בעיקרון. בטח לא בתקופה כזאת. ובאמת, ממש שישעתי את עצמי, ואני חושבת שלא יכלתי למצוא דוגמאות יותר מדייקות של כמה הרחב, הוא נוראי אפילו. אז הנה מטרות ספציפיות ומדידות לכולכם. תבחרי בשבועיים הקרובים מטופל אחד, ויחד עם המדריכה תנסחו לו 3 מטרות, פקודיות, קצרות טווח ומדידות, קצרות טווח ומדידות. בסדר? בשבועיים הקרובים מטופל אחד, מי שעוד לא ניסתה, זאת המטרה. לגמרי דואבול. ויש לכם שבועיים, זה מלא זמן להתבחבש את מבוחרים. ועד סוף חודש ינואר, תמלאי יחד עם הורים, נגיד זוג אחד של הורים, טבלת COPM, הנה אחת. 4 או 3 מטרות, וציונים של תחילת תקופת הטיפולים. סוף תקופת הטיפולים, זה כשתגיעו באמת לסוף סדרה, כדאי לעשות את זה בעיניים, ולא לחכות כזה לסוף סוף סוף, אחרת אין סוף. בסדר? 2 מטרות מאוד מאוד ספציפיות לכל המשתתפות כאן. אפשרי, מעשי, זה לא הופך לנו עכשיו את כל הטיפולים למשהו אחר, אבל זה עוזר לנו לשים רגל, ולהתחיל לדבר בשפה הזאת. ואם אני אגיד לכם שזה לא היה מפחיד, אני אהיה שקרנית. אז אני לא אגיד את זה. זה באמת היה ניסיון שיאללה, אין ברירה. אז מתחילים. לסיכום, שום דבר שלא נאמר עד כאן, לא כתוב כאן. שירה, אפשר רק משהו בקטנה? אין דבר, בכלל לא ראיתי לך עד עכשיו. כן, סליחה, כן, אני יודעת, אני לא ראיתי 100%. פשוט גם לא ראיתי כזה פרצופים. האמת ששירה, כזה גילוי נאות, שירה הייתה מדריכה שלי בשנה שעברה, אז אני כבר יצא לי להכיר ולהשתמש בכלים האלו, וב-COPM יצא לי להשתמש עם משפחה, סתם נזכרתי כשאמרת בסוף הסדרה, יצא לי להשתמש עם משפחה, עם ילד על הרצף, במטרות שגם כנראה לא היו עוברות היום את הרף שלי, אבל באותו הזמן זה היה ממש בדיוק כמו שרציתי. ובסיום הסדרה באמת עצרנו והסתכלנו וראינו התקדמות ממש יפה, ואז האמא העלתה, טוב, התקדמנו, אז בוא נקבע מטרות חדשות לסדרה הבאה, שזה היה משהו שממש ממש אהבתי, וזה היה ממש מרגש. ממש, ופעם לא היו דברים כאלה, זה כאילו באמת, כמו שקצת פלג אמרה, באנו לקלינאית, תתקני, לפעמים במין, אין לנו מושג, לפעמים זה קצת הורים כאלה שבא לך לנער אותם, שהנה, קחו את הפלוס, זה לא תפקיד שלי, אבל יצרת משהו אחר, תודה רבה, בר. תודה לך. באמת. מטרות חכמות מתוות את מהלך הטיפול,
שוב, אני חושבת שהדוגמה של יסמין הייתה פשוט מושלמת. מאפשרות טיפול קצר טווח, גם אם יש לנו ברירה וגם אם אין לנו ברירה, והוא יכול להיות טוב ולייצר שינוי אמיתי, אמיתי, אמיתי בתפקוד של ילד. הקביעה של המטרות הספציפיות עם ההורים והילד מחברות את המשפחה לתהליך הטיפולי, שזה ממש מתאים לדוגמה שבה נתנה לנו, תודה רבה. ומדדי התוצאה, שזה פשוט כמו קסם, משקפים שיפור מובהק ומשמעותי, גם בשבילנו, גם בשבילם. וכל הקביעה של המטרות, השפה החדשה, ממש מתייחס לתפקוד, מה הילד צריך לעשות עכשיו. וזה באמת, זה עולם חדש, זה עולם שונה, זה שפה חדשה. וכמו כל שפה זרה שלומדים, אם לא משתמשים בזה, אי אפשר לדבר את זה. אז פליז, תשתמשו, תשתמשו, תשתמשו. עכשיו, באמת אני מסיים. בחיי, הנה. רגע, הופ, הנה, נפתח. מסיימת. המייל שלי זה שירה S1 מאוחדת לללה. אל תשאלו אותי. חבל, אני כבר כאילו יודעת הכל. תדסקסו, תמצאו את הדרך שלכם. באמת, אתם רוצות בסוף להתייעץ? סבבה. אבל יכול להיות שכל מחוז או כל מדריכה יהיה סגנון קצת אחר. מטרות שיכתבו פה, לא יכתבו שם, זה יהיה כבר מנהגים שונים בין תרבויות, מה שנקרא. אבל זה יהיה השפה שלכם, עם המדריכות שלכם, השפה שלכם בתוך הצוות, השפה של ישיבות הצוות. אז בכיף, בשמחה ובאהבה, לא אכפת לי לייעץ מהצד, ואפשר לנסות לחשוב באיזה אופן, אם יש מקרי קצה או כאלה שאלות, בשמחה. אבל אני כבר כאילו יודעת יותר מדי, חבל, נגיד התשובה שנתתי היום ליסמין, איזה גאוני זה, איזה יופי, אבל זה לא חוכמה. והחוכמה היא פשוט להתחיל ולעשות, לעשות. ואני בטוחה שאתם תצליחו להגיע לדברים הרבה יותר חכמים ממני. כי כבר אני התחלתי, ויש לי את השביל ואת השפה שלי עם עצמי ועם המדרכות שלי ועם הצוות שלי, ולכם יהיה אתכם. ולהורים של המטופלים שלכם יהיה אתכם, ואתכם צריכות. אז אני כאן, אבל אתם כאן, וזה מה שהכי חשוב. עכשיו אם יש למישהי שאלה, הערה, אחרת נגיד יפה לילה טוב, till next time, שאני אהיה בקהל סוף סוף. אוקיי? אני לגמרי אובייקטיבית, סתם מישהי מהקהל פלוני, באמת שאני אובייקטיבית, ויש כאן מדריכות שלי מהעבר שאני מאוד מאוד אוהבת, אבל אני 14 שנה עובדת, 11 שנה במאוחדת, וזו שנה שלישית ששירה מדריכה אותי, ובאמת את עוזרת לי, ואני סתם לא אובייקטיבית, אין מה לעשות, אני מאוד אוהבת ומאוד מעריכה אותך, אבל באמת עזרת לי לקפוץ יד ביד למים, ואני מרגישה שזה שדרג לי ממש את הטיפולים, כאילו באמת התחלתי כזה, טוב סתם, לא משנה, נכתוב מטרות, ונהייתי ממוקדת, ובאמת כל מה שהיה פה, כאילו שהצגת זה הרבה בזכותך, והרבה בזכות זה שנתת לי להעיד, כאילו לא נורא, זה לא יהיה מדויק, זה לא יהיה מושלם, כאילו זה באמת, ולאט לאט תוך כדי הליכה ולמידה, הטיפולים התייעלו, הילדים הרוויחו, ההורים הרוויחו, באמת, אז אני מאוד ממליצה, אני לגמרי לא אובייקטיבית, אבל באמת כאילו להתחיל פשוט ולהיעזר בקבוצות וואטסאפ, כאילו ממש לתת לזה מקום. והנה, כמו שמורני, ואני חייבת להגיד שתודה לך שנתת לצוות את המעוף הזה של תראו זה אפשר, וגם בזכותך הייתה עכשיו חצי הרצאה בערך. אז הכוח הוא שלך. באמת אולי אמרתי לך בצד, את יכולה, אבל הכוח הוא שלך, ותודה רבה על זה. ואת ישבת עם ההורים שכתבת את המטרות האלה. ואת, תודה רבה. וכמובן תודה. העברת מצגת, ובאמת את השראה לכולם, וזה ממש כאילו נראה לי, ממש נקודת לכולנו, זה שינוי, וביחד נלך בזה, אבל זה ממש, את עושה פה מהפכה. אני השליח, באמת אני רק השליח, אבל תודה רבה. כאילו אין פה שום דבר שהוא רק שלי. למדתי, אני אחזיר לשקופית התודות, אבל באמת למדתי מגדולות וחכמות ממני, שמקיפות אותי כל הזמן. תודה מהממת. אז לילה טוב לכולם, תודה רבה. It's been a pleasure. אז אני כאן, but don't use it. חבל, יש אתכן, הרבה יותר שווה. תודה שירה. תודה רבה. ביי, ביי, לילה טוב. תודה.